אנחנו נמצאים ערב פרשת ויקל פקודי ופרשת החודש. שני ספרי תורה אנחנו נוציא השבת הזאת. ויקל פקודי, אנחנו מסיימים את ספר שמות בהשראת שכינה. במשכן, בתיקון לחטא העגל, בעצם השלמת היציאה ממצרים, לא רק חג לאומי, שזה פסח, אלא קבלת תורה, לוחות שניים, קבלת תורה בשבועות, לוחות שניים ביום כיפור, ומיד לאחר מכן בניית המשכן בראש חודש ניסן. ראש חודש ניסן, שרה תרות נטל אותו היום, ובעצם שבוע הבא, זה היום שבו חנכו בני ישראל, את המשכן וירדה האש. אז יש לנו שילוב בראש חודש ניסן בין הקמת המשכן לבין מה שנקרא בפרשת החודש, החודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. מדובר על המצווה הראשונה שנצטוו ישראל בעודם במצרים. פעם ראשונה שמשה בא לכלל העם ומצווה אותם. אז בהמשך הפרשה אנחנו נקרא על קורבן פסח. ובגלל זה גם קוראים את זה סמוך לראש חודש ניסן. אבל הפסוק הראשון עוסק בלוח שנה מיוחד שעם ישראל מסגל לעצמו. יחידות זמן של חודש ימים לפי מולד הלבנה, ושנה שלמה שהיא מאגנת בתוכה לא רק את ההצמדות ללבנה, שזה החודש, אלא גם לחמה, שהרי נאמר שמור את חודש האביב. דהיינו, התורה מקפידה על כך שהחודש, שזה החידוש של הלבנה, שזה עד תתוו בחודש, זאת אומרת, תתוו בחודש ניסן, עד תתוו בחודש ניסן צריך ליפול באביב, בתקופת האביב. תקופת האביב זה מזג האוויר, שכבר הגידולים מתחילים להבשיל, וזה מושפע מהקרבה לשמש. זה מה שנקרא תקופה. תקופה זה מעגל שנה אחר, לא מעגל שנה רק של הירח, אלא פה אנחנו מאזנים בין המעגל החודשי לבין הצורך לדאוג לכך שהחגים ייפלו במזג האוויר המתאים להם. אם זה פסח באביב, אם זה סוכות בסתיו, דהיינו, יש פה איזה ברישה של התורה שהלוח השנה היהודי מצד אחד יהיה כפוף ללבנה, מצד שני הוא מאגן גם, לוקח בחשבון את עונות השנה. וכך גם התורה מתייחסת לחגים, חג האסיף, חג הקציר, ומדברת על באוספך מגרונך בצאת השנה. צאת השנה, שוב, הכוונה היא החקלאית. אז יוצא שהתורה בעצם מעבירה לנו פה מסר. אומות העולם הם מונים לחמה. החמה מייצגת את הבריאה, את הדבר הקבוע, את הדבר היציב. ומילא אתה לוקח את זמן הקפת כדור הארץ, את השמש, שזה 365 ימים, אתה מחלק את זה ל-12 בצורה שרירותית. אין משמעות לחודש. היית יכול לחלק את זה גם ל-6 חלקים. אין כל כך משמעות לראש חודש כשאתה מדבר על הצמדות לשמש. עם ישראל לא זונח את השנה הטבעית, את שנת הבריאה שכפופה בעצם לשמש, אבל עיקר הלוח מושפע בהתחדשות של הלבנה.
כל ראש חודש יש לו גם בטבע איזה קשר למולד, לכך שזה הזמן שבו הלבנה מתחילה להיראות, זה ההתחדשות שלה. אז התורה בעצם מעבירה לנו מסר. כשאתם במצרים, אתם צריכים לתת דעתכם על כך שלוח הזמנים של עם ישראל שונה מלוח הזמנים של אומות העולם. אתם אומה עצמאית ויש לכם לוח שנה עצמאי. ולכן זו המצווה הראשונה שנצטוו בישראל. מה מיוחד בלוח השנה היהודי? שהוא מדבר על התחדשות. כמו שאמרנו על הלבנה, שזו פעולה טבעית, אבל אנחנו נצמדים אליה. על זמנים שהם יותר מהירים, אמצע החודש הירח במילואו, אנחנו רואים אותו לגמרי, שמש לא מסתירה לנו את הירח, אבל התנועה היא מתחילת הערה, מהבננה הקטנה, שהשמש מסתירה את אורו של הירח, עד לירח שמתמלא באמצע החודש, ואז שוב הולך ומתכסה. יש פה איזו תנועה מעגלית. אנחנו מדברים על התחדשות, אנחנו מדברים על מילוי, אנחנו מדברים על זמנים של היעדר, שבהם האדם צריך למצוא את האחיזה שלו באור, למרות שחושך. וכל הזמן התנועה המעגלית הזאת, של רצו ושוב, של התמלאות והתרקנות, כן, גם הלבנה היא נמשלה גם לאישה, כמו שיוסף אומר, והנה השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי. אז האישה, גם במחזור הטבעי שלה היא קשורה לירח. וכל זה קשור לכך שעם ישראל הוא לא עם סטטי. הוא עם שדורש מעצמו זוזה. כל הזמן לזוז. תוך כדי זוזה יש גם התמודדות. יש זמנים שיש פחות אור, יש זמנים שיש יותר אור. אבל באופן כללי אנחנו זזים. והמעטפת זה היציבות של השמש, כי הרי גם האור של הלבנה סך הכל מחזיר את האור שהחמה נותנת לו. וכמו שאמרנו קודם, התורה מצווה עלינו להגן בתוך הלוח העברי את המחויבות לעונות השנה. אז השמש היא בעצם קשורה ליציבות, אנחנו מקבלים ממנה, אבל היא לא המרכז של לוח השנה. היא נותנת את המסגרת, ובתוך זה יש כל הזמן את ההתמלאות, את הארצו ושוב. זה המסר שעם ישראל מקבל בצאתו ממצרים. לא יצאתם ממצרים לשבת רגל על רגל על זרי הדפנה וליהנות מאור השמש. לא זה התפקיד של היהודי. התפקיד של היהודי הוא להתמודד. ולהכין את עצמו גם לזמנים שיש בהם הסתרה. וגם בזמנים שיש בהם חושך. השם, גם כישב בחושך, השם אור לי. להגיד אמונתך בלילות, כן? להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. יש אמונה בלילות ויש בבוקר חסדך, וזה כל הזמן מהלך מעגלי בחייו של האדם. האדם אף פעם לא נשאר באותו מצב. גם היחס והתחושת קרבה לבורא עולם, גם היא הולכת ומשתנה כל הזמן. קמים בבוקר עם תחושות שונות. שמים יותר, שמים פחות, אבל הכל זה חלק מלוח השנה. זה התנועה היהודית שכל הזמן רוצה להלוך ושוב, רצו ושוב, ועל כן זו המצווה הראשונה שנצטוו בה ישראל. אז בזה אנחנו בעצם עוסקים בפרשת החודש, שנקרא בעזרת השם השבת הקרובה.